חדשים פה, וזו הנכדה שלי הקטנה. יש לי עוד גדולה בת 10, וזאת בת 7, קוראים לה ליסה. ליסה. והאמת שאני רק עכשיו, כמו היא חצי שנה, היא עובדת איתי, עובדת מאוד קשה, מקבלת דרך אגב כסף עבור הופעה. רק עכשיו אני מבינה, זאת הנכדה שלי. את הראשונה אני לא יודעת, אבל את השנייה לקחה את הכל מה שצריך. כל הגנים, כן. ואנחנו נשאיר לכם שירים שאתם מכירים, ותשאירו יחד איתנו, כי היום באמת ערב מיוחד. עכשיו כמה דקות. ואני גם שמתי בתוכנית במיוחד שירים שליסה יודעת ואוהבת אותם. בסדר, בסדר. אומרת לי כל הזמן מה לעשות. מה אני אגיד לכם, במקומות שאנחנו מופיעים, היא כבר אומרת, טניה עוד מעט הולכת לפנסיה, אני אבוא אליכם. עוד קצת ואני באמת לא אהיה למקום. בסדר, ליסה? מוכרחים להיות שמח.